אחת, כן אדוני שושטל! רגע, רגע. שושטל, אבי להגמיד. לא, מה עושה? באת רגע, ניש, מה אכפת? רגע, עוד לא שומעת את זה, אלו. הלו, רגע, חוקסה, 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 נתן! לך תראה לך פביר, עושה את הראש! גיב מראש! רגע, רגע! פמח, פמח, תסתכל לי! יאללה, את זה זמן, בואו שם! יאללה, רק תראי! אלו, רוקסך! בואו שם! בואו שם! נשת, בואו נשת! צינדון ניקר טוב! הפפיר, הפפיר, שתובע אין לי פפיר! הביצה מחמית הדגל. רגע, אני אשתת את הדגל. די. סקוטים, אח. אנס, יריזי כדגל. אני צחתי. פופוי דו. אוי, עוד את זה. אני אגיד לה, לפלא. תגע סבק. צינטון. צינטון, נו, עליה. כמה יש הרע שהשקלח אותי, אוי לא קומדו, אי כמו שראי סנגרים. רגע, סענה בסדר. רגע, רגע, זה אוי לא. זה אוי לא. אותי, אותי, יצאת, מפק, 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 יאללה, לא שחום, מגיד שלך. היום הסכנה לגוף היהודי בעולם יותר גדולה מאשר לפני השואה. לפני השואה יהודי ארצות הברית ויהודי המזרח היו משוחררים, לא צפון אפריקה, אבל המזרח ועד אודו, תימן, היו משוחררים, הם לא היו תחת החיה הנאצית. היום, בגלל הפרובוקציות של הציונים, כל היהודים בכל העולם נמצאים בסכנה מוסלמית. אני אתן לך שתי דוגמאות. שידע יהודי מה הוא צריך לעשות. דוגמה אחת הייתה באמת שקיבלנו מכות ושברו לנו, לי שברו את השיניים אז. באנטוורפן, שני ערבים, קבוצה של ערבים מרוקאים לאומנים בלילה. הדבר הראשון שאני עשיתי, הייתי עוד חבר, הלכתי והגשתי תלונה נגד מדינת ישראל. כי עד לפני 50-60 שנה במרוקו לא הרביצו ליהודי. אנו מייחים מלכון נמרצת, נגד שלטון הורש הציוני, המוירד במלכוס שמיים, ומחליל וכויפר בשם השם וסוירוסו יקדו אישו. איבאל! איבאל! יהודים אינם ציונים! ציונים אינם יהודים! איבאל! איבאל! השם הוא מלכנו, ולא יונו עבודים, לא ירוסינו הקדושו היא חיינו, ולא אנו נאמונים, והציונים הכויפרים איננו מאמינים, ואת שלטונו איננו מכירים, וברוכו יסיים איננו מתחשבים. מה אומרת הציונות ותוצאה זה המדינה, זה הכי גרוע, שאפשר להיות יהודי בלי יהדות. בדבר כזה ביהדות, שאומרים אפשר להיות יהודי בלי יהדות, כתוב בכל הספרים הקדושים שהקדוש ברוך הוא מכה אותך בגויים. יור ביור, קלוגן ומבינן, אפגולוס השכינה, ומבטן בן ריבוינו של אילום, ארזולונס אויס לייזן, פונדה גולס בכלל, ופונדם גולס בפרט. מי ולזך יצא וגזץ נבדר אהוד ונשיין זום ריבוינו של אילום על נערו איזבובל ובטן בן ריבוינו של אילום אז אישון גיקומד דריכטיג צייט ונז אויס זו לא איזם פודם פיטרי גולס לא זה נשנור גולס הגוף לא זה גולס הנפש אז זה פיליד נוט משנור גשמט לא מזכה להווה זצן תשעה באב זה חורבן המקדש, חורבן של, של, של הבית, אי אפשר להסביר את זה, אבל בעצם, אבל היהדות נשארה, ישראל, התורה, הכל נשאר בעצם, נחרב הבית של, ש, של עם ישראל, אבל היום הגיעו אלו שנקראים בשם ישראל בזיוף, ו... ולקחו את הכל, את התורה ואת היהדות ואת ישראל ולהילחם בשם, בקדוש ברוך הוא. מה הציבור הזה מציע? להחזיר את המנדט הבריטי? יש פה גם אנשים שמעדיפים את המוסלמים. בתוך הציבור הזה יש גם אנשים שמעדיפים את המוסלמים. מהסיבה... שיכול להיות פה מדינה פלסטינית. כן, מהסיבה שהמוסלמים הם הכי פחות
אנטי מבחינה דתית. אנטי יהדות. זאת אומרת, אין להם גם עניין של התבוללות. אין פה עניין של יצר הרע ונשים מוסלמיות, אתה מבין? איפה שמור יותר טוב רוחנית המקום? הכותל המערבי שהוא בידי הציונים, וכל החרדים הציונים שם הם הפודלים שלהם, או מערת המכפלה בידי הערבים? מערת המכפלה שמורה יותר טוב. כל השנים גם הערבים והמוסלמים שמרו על קברי ישראל בצורה יפה מאוד. מה שקרה בקבר שכם, זה פרובוקציה של הציונים. עכשיו, בעזה, מי שנתן את ההוראה מתחת לשולחן לשרוף בתי הכנסת זה אדום שרון. בשביל זה הוא יושב עכשיו איפה שהוא יושב. זה מגיע לו. למה? יש בית כנסת יהודי בעזה. לא יודע אם אתם יודעים. עתיק? כן, ליד חוף הים. מישהו פוגע בו? יש שם ארבע קברים, חמישה קברים, אחד מהם של רבי ישראל נג'רה. מישהו פוגע בהם? לא. אבל מה? שרון ידע שהוא היה שחקן כל השנים, ניצל את הדת היהודית בשביל הלאומנות. אז עכשיו הוא פחד שהמתנחלים יעשו לו את אותו דבר. יגידו לו, אנחנו רוצים לקפוץ שם, יש לנו קברים. אנחנו רוצים לקפוץ שם, יש בית כנסת. אז הוא נתן מתחת לשולחן הוראה לערבים לשרוף את זה. היו עושים שאנחנו נבוא לארץ, מה אומרים? הנה ערבים עושים לכם רע. עושים לכם רע. כל מיני דברים היו עושים שאנחנו נבוא לארץ. מי היה עושה את זה? היה עושים אנשים באים מפה לשם. פססות היו עושים בבית כנסת. מי? יהודים. למה? אנחנו לא יודעים, רק פה שמענו את זה. אמרו, ערבים עושים את זה, נו, נו, מהר, מהר לארץ ישראל, תסעו, תסעו, תרשמו. היה פצצות בעיראק. ב-1952-53, היה, ב-52 זה הייתה השנה, ששמו פצצה בבית הכנסת, מסעוד הכהן, בבגדד, ותפסו פעילים ציונים. עכשיו, איך תפסו שזה ציונים? אותו יום, הפיגוע היה בשעה 9:30. בלילה, בבגדד. בבוקר, בעיר בצרה, שזה מאות קילומטרים, זה על החוף המפרץ הפרסי. בבית כנסת חילקו כרוזים לברוח מהר לישראל, יש אנטישמיות בעיראק. עכשיו, המשטרה אמרה רק רגע. איך הגיעו הכרוזים האלה? אז עוד לא היה אימייל ולא היה פקס. איך הגיעו כרוזים? ובית דפוס היה צריך לעבוד על זה לא שעה. כדי להדפיס כרוז כזה, היה צריך לעבוד על זה יום שלם בבית דפוס של אז. איך הגיעו הכרוזים האלה? ואז עשו חשבון, הרכבת בעצם שהיה יצא, האחרונה, מבגדד לבצרה, 9:00 בלילה. הפיגוע היה אחרי שהרכבת יצאה, כי רק ברכבת אפשר להעביר את הכרוזים. באיזה הגיע לבצרה, 6:00. באיזה שהיה מניין ותיקין, שזה עם הנץ, עם השמש, 5:30. אז איך הגיע? זאת אומרת שזה הם עצמם עשו את זה. חצי שנה או יותר קצת בדירה אחרת, ופה מ-65 אנחנו פה, היינו פה. מ-1965. וכמה היית שהתחלת לגור פה?
אתה קשור לבית הזה? שש ושש וחצי. אתה אוהב את הבית הזה? גרנו פה הרבה שנים, ברוך השם. שבע עשרות שנים. כשאתה בא לפה, לבית, מה זה עושה לך? יש רק את הזיכרון הזה שאבא שלי נפטר, הוא היה בבית חולים חצי שנה, זה הכל. בגלל הרופאים. בגלל הרופאים? שמה הרופאים עשו? הזניחו. איך אבא שלך קיבל את זה שחזרת בתשובה? לא בבית. זה דור אחר היה, זה לא היה דור ציוני. זה דור שבאירופה לא היה דתי, אבל לא היה אנטי-דתי. הוא כיבד את זה. כולם אמרו שבעצם המטרה של הציונות זה מדינה. והכירת הדת זה אמצעי כדי לקיים את המדינה. אבל רבי חיים סולובייצ'יק מבריסק אמר הפוך, שהמטרה של הציונים הייתה תמיד לעקור את הדת, והמדינה זה היה רק אמצעי. ומכל הקבוצות הכופרות שניסו לשנות את הדת היהודית האורתודוקסית, הציונות זה היחידה שיש לה מדינה. וכשיש מדינה זה כלי עזר חזק מאוד. המשטרה הציונית הרבה יותר גרועה ממשטרות של גויים. עכשיו הנה הדירה שאנחנו מדברים עליה, בקצה, קומה שלישית. אתה רואה את הכביסה שם למעלה? היינו צולפים משם עם ביצים וירקות ועגבניות על כל האנשים פה. עכשיו למה? היינו צולפים. הייתה אז, באותה תקופה לא היה מצב שאנשים, גברים בבוקר, תראה אותם ברחוב. בדרך כלל כולם עבדו, כל ההורים שלנו עבדו. ולא היו מקצועות חופשיים פה, כמו היום. פקידים או נגיד רופאים, עורכי דין. היה נדיר מאוד, הכל הלך לקופת חולים וזה. זאת אומרת, אם ראית בן אדם בבוקר, גבר שלא עובד, זאת אומרת, זה היה פרזית. היה מצווה לצלוף עליו. אם אזכורך ירושלים, תשכח ימיני. תדבק לסויני לחיקי, אם לא יזכרך, אם לא יאלס ירושלים. הרצל ימח שמו וזכרו, מה הוא אומר? האנטישמיות זה החבר הכי טוב שיש לנו. כי בגלל האנטישמיות יהודים ירצו לעלות לארץ. איפה נולדת? באוקראינה. וכמה זמן את בארץ? 11 שנה. טוב לך פה? כן. את אוהבת את הארץ? כן. ואת המדינה? מה ההבדל? את תלכי לצבא? כן. למה? לא יודע, כי אני רוצה לעבור גיור. את לא יהודיה? לא, סבא שלי יהודי. ואת יהודיה? אבא שלי יהודי. שמים לך פה? לא. ולמה ההורים שלך החליטו לבוא לארץ? כי אבא שלי חי פה. אני אצטט דווקא מישהו, גוי. ברטול בלכט, מה אמר? מפלטו האחרון של הנבל זה הפטריוטיזם. אז זה בדיוק אותו דבר פה, אותו דבר, המפלט האחרון של זה, זה הפטריוטיזם. אתה יהודי? כן, בוודאי. מי אתם בשביל גור? ואתה? כן, גם אני יהודי. ואתה אוהב את מדינת ישראל? ברור. הייתי מעדיף את זה על כל ארץ אחרת, כאילו... למה? כי, לא יודע, בארצות אחרות קר מדי, בארצות אחרות חם מדי. פה זה כזה באמצע, זה כיף כזה. יהודי שהוא ציוני, הוא הולך לצבא, יצא מהצבא, מה יש לו? כלום. כלום. כן. מה יש לו? כסף, הרבה הם לא ייתנו לו. זורקים אותו לכלבים. הוא צריך להתחיל הכל מחדש. אתה תלך לצבא? ברור. אני רוצה להיות בקרבי, אני רוצה להיות צנחן. למה? סתם, מגניב. או טייס או צנחן. אתה רוצה להיות בצבא? אני כן, אבל אבא שלי לא רוצה. מה אבא שלך אומר? הוא שהוא לא רוצה לשלוח אותי לצבא. ומה תעשה בסוף? לא יודע, נראה, אני רק בן 12, 36 שנים. אני לא יודע אם אני אתגייס או לא. במה הציונות כל הזמן מחזיקה? בשפיכת הדם. אם לא הייתה שפיכת דמים פה,
אז מאוד יכול להיות שהרבה דברים אחרים היו קורים. על כל עוד יש שפיכת דמים, כל עוד יש הסתה, כל עוד יש אויבים שממציאים אותם, ובעצם צורך קיומו של הצבא, של המדינה, של הציונות והכל. אתה אמרת שאתה רוצה ללכת לקרבי, אתה לא מפחד למות? פחד זה לכולם יש, אבל... אבל לא יודע, טוב למות בעד ארצנו, מה אני אגיד לך? אני חושב שמי שהולך לצבא זה כמו שהוא עושה מצווה כזה. כל אותן משפחות מסכנות ששיקלו את הילדים, על מה הם שיקלו אותם? אז אומרים, לא, אבל זה בשביל המדינה הם נהרגו. אז מה, יש מצווה למות בשביל המדינה? זה כמו שאנשים מתים בשביל איזה פסל, אותו סיפור. היום אנשים נהרגים בשביל מה? שמכבי תל אביב צחק באירופה ודנה אינטרנשיונל תוכל לשיר. זה היום, זה הקורבן של היום של הציונות. לעולי כן. תגיד לי, יש לך את המפתח של מוישה? לאבא שלי יש, כן. אבא שלך באיזה שעה אבא פותח? אבא שלי בבית, אני לא יודע. אתה יכול להביא את המפתח עכשיו? בלינדר. אז אנחנו נחכה לך פה? אני אלך לשם. איפה אתם גרים? פה, מעל סמי. אתה גר מעל סמי. אתה מכיר את אלי קאופמן הרבה זמן? בטח. איך אתה מכיר אותו? הוא משכבר הימים, יישר כוח. אתה רוצה לקפוץ להביא את המפתח? אני... איך הכרת אותו? מהבית כנסת. איך הוא? מה? אתה במשטרה? אני מתנדב במשמר האזרחי. אתה ציוני? אני... חס וחלילה, מה זה ציוני? יהודי, מה זה ציוני? אתה תומך במדינה ובצבא? במדינה ובצבא יכול להיות. ומה אתה חושב על אנשים יהודים בחוץ לארץ שאומרים שמדינת ישראל היא מלכות שקר וצריך לחכות לביאת המשיח ורק אז לעלות לארץ? אלה הקראים וכל השטויות האלה לאלף קיבינימט. הוא לא מתכוון לקראים. אני מקבל לחסידים. חסידים? אז זה חסידי שקר. אז להביא את המפתחות. תביא את המפתחות. אנחנו מחכים לך פה. יש דבר אחד שאני מסכים עם נאסר אללה. דבר אחד אני מסכים איתו. שאולמרט זה ראש הממשלה הכי טיפש היה לציונים. עכשיו, מה קרה? פעם היה להם חכמים, משה דיין, שמיר, פאפה בלטה, אבא אבל, כל מיני דברים כאלה. היום מה נשאר להם? זה כמו בבנק, לאט לאט זה יורד. זה כמו דבר שמתמוסס. 67, אתם לא יודעים מה היה. 67, כולם סמכו, היינו ילדים קטנטנים אז. פה, שישה ימים, זה נס מהשטן. הגיעה מלחמת ההתשה, הגיעה מלחמת יום כיפור, הערבים החזירו לעצמם את הכבוד, ילדים עם אבנים מנצחים את הציונים, מה עשה להם נסרה עכשיו לחיזבאללה? מדור לדור נהיה יותר גרוע. עיראק, שלא הייתה שום פונקציה בעולם, פתאום ב-91 אנשים עשו במכנסיים בגללה. עכשיו זה נסרה לה, עם אבנים, אז מה? כל מדינה שלא יקימו, בסופו של דבר חז ושלום להיחרב, אני אומר חז ושלום לא שהמדינה תיחרב, זה דבר לא רע. אבל הדם שנשפח מהיהודים וגם מהגויים, בשביל מה מביאים את הגויים האלה מרוסיה? כדי להרוג אותם, מה? אין לזה... אין לזה סיבה אחרת. דובי! שקילה, מה לא? איפה נהיה רק דגל? זה לא יימשך, זה ייגמר. כמה יהודים ישראלים יורדים עכשיו לחוצה? יש תנועה לאומנית רוסית לחזור לרוסיה, וצודקים, עקרו אותם מהמשפחות שלהם. מה הם רוצים? הלוואי שהתנועה הזאת תצליח.